בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום חמישי, השני במאי, השעה עכשיו 10 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר בגובה 30 עד 40 בהתקפות. בשעות הבוקר המוקדמות עוד היה קצת יותר מסודר, עכשיו הים כבר בתהליכי התבלגנות. עדיין אפשר לגלוש גם בחופים הפתוחים וגם במוגנים. הגובה הזה צפוי להמשיך לאורך כל שעות היום עם רוחות מערביות בינוניות שכבר מנשבות וימשיכו לנשב גם בשעות הצהריים והערב. מחר יום שישי הים במגמת עלייה עם גלים באזור ה-40 בשעות הבוקר ובשעות הצהריים והערב באזור החצי. אבל ים בזמן של 7 שניות עם רוחות דרום מערביות עד מערביות די חזקות, ככה שהים לא יהיה מסודר לאורך כל שעות היום. אולי עדיף מחר למצוא איזשהו חוף מוגן קצת מהרוח, לא בחופים הפתוחים. ביום שבת הים עולה עוד וגם הרוחות ממשיכות, אנחנו כבר מדברים על גלים באזור החצי 60 בזמן של 8 שניות, ובימים ראשון ושני ים גבוה באזור המטר, עדיין עם רוחות לא נקי לגמרי, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן. עד כאן העדכון להיום, שיהיה לכולם יום טוב.